לפני שאני מתחיל ככה לרוץ, אני שם לי פה שני חמורים, שהכל יהיה לי ככה בגישה נוחה, ואני רוצה לבדוק כל חלק בפני עצמו על השולחן, ולסדר לי מראש את החלקים בצורה כזאת שיהיה לי נוח להקציע. אז יש פה צד קעור וצד כמור. אמנם פה זה לא המון, וזה דווקא סימן טוב שזה לא המון, אבל יש לי פה צד קעור, ויש לי פה צד כמור. עכשיו, אם אני בא להקציע, על הצד הכמור תלוי איפה אני לוחץ, אבל כל הסיפור הזה מתגלגל. ואם אני לוחץ יותר בצד ימין או לוחץ יותר בצד שמאל, אני מוריד יותר מאחד מהצדדים האלה. ובסופו של דבר, בשביל להגיע למשהו שטוח, אני אאבד הרבה יותר חומר מצד אחד. אז כמעט תמיד הברירת מחדל שלי זה לעבוד על הצד הכעור, ואז כל הסיפור הזה הוא יציב מצד לצד, אוקיי? אין לי פה נדנוד. אני גם צריך לבדוק נדנוד מקצה לקצה, או באלכסונים, אם יש לי איזשהו פיתול. במקרה הזה יש פה טיפונת פיתול, כלומר, שתי הקצוות האלה מלמטה הם גבוהים יותר מהקצוות האלה. אם זה לא המון, אני אזרום עם זה. אם אני כן רוצה לטפל בזה ולהוריד את הפיתול, במכונה קצת יותר קשה לעשות את זה, כי אני לוחץ איפשהו. אז אם אני ממש רוצה להוריד את הפיתול באופן מדויק, אני צריך איכשהו לכוון את זה באוויר, שיהיה בדיוק באמצע. זה לא באמת אפשרי, תמיד אנחנו נצמיד את זה לאחת מהפינות. אז מה שאני יכול לעשות, זה לסמן לי את הפינות הגבוהות, רק שאני לא אשכח, ולבוא שנייה עם מקצוע ידני, שבמקרה הכינותי מראש, ולעשות כמה מעברים על הפינות הגבוהות האלה. במקרה הזה לא היה המון חומר, זה קצת לא חוקי מה שאני עושה, אני משתמש בגובל במגן של המקצוע פה כסטופר, אבל הנה זה כבר הוריד לי את רוב הפיתול. אז את החתיכה הזאת אני אקציע בצורה כזאת. פה אין לי בכלל פיתול, אני אין לצד הקעור, את זה אני אקציע ככה. ולחתיכה הגדולה, אגב, המשטח הזה של המקצוע זה רפרנס מעולה. תלוי מה יש לכם בבית, אבל משטח ברזל יצוג של מכונה זה בדרך כלל הדבר הכי טוב שיש כדי לבדוק דברים כאלה. אם יש שולחן עבודה טוב, מסיבי, ושאתם מדי כמה זמן דואגים להשטיח אותו, זה גם מצוין. שימו לב שאתם בודקים את זה באמת עם משהו שהוא שטוח. פה, אם יש לי איזשהו פיתול, הוא מזערי מאוד, אז אני לא אטרח. וזה באמת הצד הכעור. כן, זה הצד הכעור. הצד הכמור פה הוא גם כמור וגם יש לי פה נדנוד מקצה לקצה. שזה גם תופעה שצריך לשים לב אליה, כי אם אני נלחץ פה מקדימה ואני אתחיל להקציע, כל החלק האחורי פה ממש מתרומם איזה חצי סנטימטר באוויר. אז אם אני אעשה את זה, מה שאני אראה כל הזמן זה שזה מקציע לי פה, ואז מתקדם קצת ומתקדם קצת, מתקדם קצת, ובינתיים בשביל להגיע לקצה הזה פה אני אוריד פה הרבה חומר. אז שוב, דברים שאני רוצה לשים לב אליהם, בגדול הוא יושב לי ממש פלט, אז את זה אני אקציע בצורה כזאת. אני ארים לי את המגן, טיפה מעל העץ, ואני מוכן להקציע. דבר אחד שאני אעשה לי לפני שאני מקציע את החתיכה הזאת, בגלל שכבר הקצעתי אותה לפני, קצת ידנית, כדי לראות, לחשוף קצת את העץ ולראות מה קורה פה, כן? זה מאוד שונה ממה שיש פה. זה אומר שיהיה לי קשה לראות בעין מה אני מקציע עכשיו מהמכונה, ומה כבר הוקצע לפני זה ידנית, כי יש לי פה כבר עץ מוקצע. אז אני עושה לי איזשהו קשקוש שיפרון כזה, אפשר כזה. אני אוהב לעשות את זה די מלא, כדי שאני אדע באמת מתי לעצור בהקצאה שלי. אני לא מחפש פה משטח מושלם, אוקיי? אני מחפש ליצור רפרנס שיהיה מספיק טוב בשביל לעבור הלאה לניסורים במסור סרט. אם פה ושם יש לי פינות או אזורים שעדיין יש בהם איזה פגם, או העץ עדיין מחוספס מהניסור של המנסרה, אני לא אטרח, או אני לא חייב להוריד מכל העץ כמות של חומר בשביל לפתור איזו נקודה ספציפית. אני לא מחפש פה פיניש. אני מחפש פה מספיק רפרנס בשביל הניסורים. אחר כך, אם יש לי חתיכה ספציפית, איזושהי פרוסה שאני צריך להוריד ממנה קצת יותר, אני אקציע אותה ספציפית קצת יותר. טוב, בואו נתחיל לעבוד.
אחד הספיק. יש לי פה קצת, אני אוריד את זה, גם פה יש לי. אז הקצעתי לכל אחד מהם פייס, בגדול נראה טוב. אגב, לגבי עומק החתך, הלכתי פה על חתך יחסית כבד. רציתי להגיע לתוצאה יחסית מהר. אתה לא רוצה לעמוד על המקצוע ולעשות 20 מעברים קלים ועד שאתה מגיע לתוצאה. בגדול, תוך 2-3 הולכות, אני כבר רוצה להיות איפה שאני רוצה להיות. יש לי פה את הקצה הזה להקציע. לשים לב איזה קצה אני מקציע בשביל הפריסות, כן? אמרנו, את האזור הלבן הזה אני נמנע. אז אני אקציע פה את הקצה שממנו אני רוצה להתחיל את הפריסות שלי, ואז נתחיל לנסר, להקציע, לנסר, להקציע. זה רצף כזה שאני תמיד עובד בו. שוב לזכור איזה קצה הוא ההתחלה שלי, אז אותו אני אקציע. זה יהיה פה. פה אני מקציע את הקצה הזה, ופה את הקצה הזה. פתחתי פה את הגובל, אבל המינימום ההכרחי שאני צריך, כמה שפחות חשוף, כן? אני לא עושה דבר כזה עם להבים פה חשופים, תמיד זה יהיה ככה קרוב. אז רק שימו לב שבזמן שהקצעתי את הקצה הזה, בגלל שאני על המקצוע העליון כרגע, כן? מיישרת, יש לי את הפייס הזה, ואני מקציע כמובן קצה אחד, זה יהיה ההתחלה של הרפרנס שלי בשביל המסור סרט. כשאני מקציע את הקצה הזה, אני רוצה לוודא שאני באמת מצמיד טוב לגובל. כלומר, אם אני עומד פה ומצמיד, יכול להיות שהעץ נמצא במצב כזה, אם מראש יש פה זווית כזאת על הקצה, ואז אני מקציע, אבל עדיין תישאר זווית, לא יהיה לי 90 מעלות. אז ממש לשים לב, כשאני מתחיל את ההקצאה או מכאן, או מכאן, בחתיכה כזאת ארוכה, מן הסתם יהיה לי יותר קל להסתכל פה, מצמיד, רואה שאני באמת צמוד לגובל, נוסע ישר. אם יש פה איזושהי זווית קצת קיצונית, אחרי פעם או פעמיים כבר נוצר לי מספיק רפרנס, ואז אני יכול להצמיד קצת פחות חזק, אבל בגדול אני מצמיד, מוודא שיש לי 90 מעלות, נוסע. אם קרה ויש לי פה טיפה זווית, שוב, בשלב הזה לא סוף העולם, כי אנחנו עדיין לא בהובעים סופיים, אנחנו נפרוס יותר רבעים ממה שאנחנו צריכים, אנחנו נדבר על זה במסור סרט, אבל כן, מנסה כבר מעכשיו לבדוק שיש לי 90 מעלות. לא רעיון רע גם לבדוק את זה לפעמים, עם זוויתן. זוויתן הקטנצ'יק יספיק פה נראה לי. כן, להצמיד ולראות שאני 90 מעלות. 89.5 זה גם בסדר, פה אני 90. אוקיי, כאן הוא הוריד לי רק באמצע. אני אמשיך לעקוב. נראה שיש פה קצת חומר להוריד, אני אעבור פה לחתך כבד יותר.
קצת אחרי ההתחלה. הוא הגיע, כן, הוא הגיע עד הסוף. יש לי פה עוד קצת בהתחלה, אני אעשה. שימו לב שאני כבר מניח אותם בסדר שבו אני פורס על המסור. אוקיי. פה יש לי איזשהו אזור בעייתי. הפרוסה הראשונה כאן היא לא תהיה רלוונטית. אני יכול להחליט עכשיו האם אני מוריד את הסנטימטר הזה על המסור סרט ומשם מתחיל את הפריסות שלי, או פורס פרוסה בעובי מלא עם הדבר הזה. אני אחליט אחר כך, לא בטוח. אז נעשה פה איזו הקצאת עובי זריזה. בגדול כל החלקים אמורים להיות באותו עובי או קרוב. לפעמים יש הבדלים באזורים של הקורה, אבל נראה שבגדול הכל פה באותו אזור. אז נמצא את הנקודת התחלה, ניתן להם איזושהי הקצועונת. אני אעצור כזה מתי שאני מרגיש שזה מספיק בשביל רפרנסים. שוב, אם יש לי אזור אחד נמוך, אני לא חייב להקציע אותו בשביל להיפטר ממנו, כי אחרת אני סתם מפסיד הרבה חומר על כל הקורה. אז נגיע פה למשהו די מקביל, ואז נעבור למסור סרט. התחלתי באיזה נגיסונת ראשונה כזאתי, ראיתי שהתחלתי להוריד משהו מהחתיכה הגדולה, ועל אותו סטאפ הלכתי גם על שאר החתיכות, רק כדי לוודא שאין לי פה איזה חתיכה עם איזה עובי גדול שלא צפיתי, שיש לי פתאום איזה נגיסה. וכמו תמיד במקצוע עובי, אני לא מגיע פה לאיזה מידה סופית על חתיכה אחת ואז מריץ את כולם, לא רוצה פה נגיסה גדולה במכה. סתם קשה על המכונה, קשה על העץ, מעדיף לעשות הרמות קטנות. אולי חצי הרמה פה, חצי הרמה במקצוע הזה זה מילימטר. ובחתיכה הזאת למשל זה מספיק. גם פה נשאר לי כזה טיפונת כאן, לא ממש מעניין. פה יש לי חשד שנצטרך אולי טיפה יותר, כי האזור הזה נראה לי נמוך. לא, דווקא סבבה. פה יש לי איזה משהו, גם ככה זה האזור שאני לא משתמש בו, מצוין. יאללה, מסור סרט.